שומעים מה הולך פה? איי, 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 איי. זה אמרתי לעצמי, ריבונו של עולם, השם מביא לנו את הדברים האלה, צריכים ללמוד על החיים, לעצמנו, אנחנו צריכים ללמוד. כשאתה הולך בשדה תרופה ורואה ערבי מחבל, שם שטיח בחמש בבוקר באמצע הטרמינל בשדה תעופה באירופה, איפה שלא הייתי, ראיתי תמיד את התופעה הזאת. פותח את השטיח וככה לעיני אלפי אנשים שהולכים לידו, מתפלל ולא עושה חשבון לאף אחד. למה שמראה לך את זה? תראה את הרוצח המתואב הזה, חבר החיזבאללה והחמאס ואלקאידה ואייסיס. או שהוא חבר שם, או שהוא תומך שם, או שהוא מגבה אותם. או שלא, כן, לא כולם ככה, אבל בעיקרון אתם מבינים את העניין. על כל מאה שתראה, כמה מהם יהיו הרי טרוריסטים, לא? אז מה רואים מפה? שמראה לך את הטרוריסט הזה, חמש בבוקר מתפלל, לא מתבייש מאף אחד. מה אתה לומד מזה? אוי לך, איציק, תתעורר, אתה מתפלל רק בשמונה בבוקר, מוחמד כבר גמר. התפילה לפני שעתיים, מוחמד הרוצח הוא בדרך לרצוח ילדים, לרצוח נשים, לרצוח זקנים. בחמש הוא כבר גמר להתפלל, שייך אחמד יסין, זכותו יגן עליו, קיבל פגז לפרצוף טיל מחיל האוויר הישראלי, מאיזה הליקופטר, שיצא עם הכיסא גלגלים שלו מהמסגד, חמש בבוקר. חמש בבוקר גמר שחרית. הוא לא מתפלל בנץ, מתפלל בעלות השחר. שומעים? ואז למחרת מתפרסם בכל העיתונים, בחמש בבוקר חיל האוויר הישראלי איתר את מייסד החמאס, שייך יסין, יימח שמו וזכרו, וירה יריית טיל אחת מדויקת, פיצצה אותו במקום. אז כולם, איך אומרים, הדד, ששרנו, פחות מחבל, פחות רוצח אחד בעולם, כאילו שיש מחסור בהם. זה כמו עכשיו שתגיד ביל גייט הפסיד דולר. אז כולם אומרים, המתחרים שלו, יש! וואו, ביל גייט נהיה אני בדולר עכשיו. יש לו עוד 60. מה זה? אז הלך מחבל אחד, נחכים עוד 100 מיליון בתור, מה? לא תגמור עם זה לעולם, מה? סתם אשליה. לפעמים, אתה יודע, יש לך מין כזה הרגשת הקלה. רצחו איזה שישה מחבלים, גמרו אותם, השתבח שמו, פחות שישה מחבלים, רק מה, אם תחשוב בהיגיון, מה השישה? איך שהרגו את השישה נולדו 600, באותה דקה. 600 נולדו, עוד שנתיים כבר הם יהיו עם רובה, עומדים על דגל ישראל או דגל ארצות הברית, שמים להם מדים בגיל 3-4 ומתחילים לצרוח כל מיני סיסמאות, איך ישחטו את היהודים. מגיל 3 עושים אותם מחבלים כבר. כמו באפריקה, ילדים בני 11, 12, 13 שודדים, אונסים ורוצחים כבר עם מכונות יריעה. מי שמכם ראה קצת סרטים מה הולך שם במקומות האלה. עושים אותם חיות טרף מגיל צעיר. חיות טרף, אתה רוצה לאכול? תראה לנו שאתה הורג. הולך סתם, יורה באנשים, יורה בנשים בהיריון, ככה, ילד. נקחו לו את הילדות בכלל. אז כולם, איזה יופי, התפטרנו מחבל גדול. ואף אחד לא שם לב לפרטים, השם מדבר איתנו בפרטים. קיבלנו עכשיו שיעור בישיבה, מה השיעור אומר? הרוצח המתועב שהקים ארגון רצח של אנשים שפלים, שירצחו יהודים חפים מפשע, בחמש כבר גמר להתפלל. מה זה? השם אומר לנו, רבותיי, תתעוררו עצלנים. מה אתה בא לי לבית הכנסת בשמונת? יש מניין בעשר. כבר גמר את כל הסיר של החמין לפני המניין בשבת. כבוד הרב, יש שיעור בטניה. כאילו שהוא מבין מילה בטניה. הוא בא, פתח שולחן, לחיים, עוגות. טוב שלא הביא את הסיר של החמין יחד איתו לבית הכנסת. אולי הוא הביא מהמטבח, נו. פתאום כולם שואלים, איפה החמין בקידוש? חצי ממנו הלך.